So loud, right? It was in front, it brought out the best videos. It was like floating the loud. I'm not gonna tell them to turn it down. You can turn off the air conditioner. That's why you're cold. The air conditioner. You're wasting money. You're wasting money. I'm not charging air conditioner. So who is? Well, Avi's from Montreal. What do you want? I'm gonna give you a proper handshake. Freezing. You want me to turn it off? I'm not mean air conditioning. What? No. Open the door. I've access to a lot of stuff. I don't worry. טוב, אדוני, הוא משביע לכל חי רצון קצת כמה בכל דרכם וחזית בכל מסר קר ובנונה לכל פעם וכל אשר יקראו באמת רצון יראה ויעשים את שבתם נשמע ויושיע שומר רחמי כל בכל אשר משמיץ תהילת אדוני לבפי ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד ואנחנו לברך ימי אתה ויד עולם הללויה יתקדש יקדש שמי רבה ועמד ואחי יהודי ועמך מלכותי ויצמח וכנה וקריהם משיחם וחי יכול ומכון חי לכל בית ישראל בגלה ובזמן קריבים הוא אמן דוד ויתבל שבי אלא מכל ברכת אבישרת תדוש ברכת המלך ומתנה מירם ועמה ויבורו אמן
אין על השגר. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב האל הגדול הגיבור האל עליון גומר חסדים טובים קונה הכל וזאת חסדי אבות וביקו אל יבנה בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם הגיבור לעולם מחיים את יפתח ויושיע משפע רוח ומוריד הגשם מכלכל חי בחסד מחייב את ימי רבים סומך טוב לברופא כל ימות ירסוים ומקיים אמונתו ישנה הפעמי חמוך אבל גבורות ומדבר לך מלך ומדבר חיים עצמך שועה ונאמנתה להחיות מתים ברוך אדוני מחיי המתים שם שכך כתוב על יד ימיך ותעשה את זה ואמר ברוך אדוני ממקומו בברכות שבא כתוב לאמור אם לא אדוני לעולם ומעריב ציר לדברו הללויה אתה קדוש אתה קדוש וקדושים בכל יום ונפצל ברוך אתה אדוני האל הקדוש אתה כונן לדעת ומלמד ונכוננו מכך ובבינה ודעת ברוך אתה אדוני כונן לדעת להשיבנו וקרובנו וכנו עבודתך והחזירנו בתשובה שלמה לבניך ברוך אתה אדוני הרוצה בתשובה שלך לנו בבטחת
חטאנו בכל לנו ובקל ובקשנו כי אין טוב וסלח אתה ברוך אתה אדוני חמאון אמר ולנסוע רעינה ויונית מריבי ונאו גאולי למען אמן שמך כי אין גוד פסק אתה ברוך אתה אדוני אל ישראל רפאנו אדוני ונרפא הושיענו למשיח כי תהילתנו אתה ויעלה אורך ורפואה שלמה כל חטאנו כי אין ונקובין למען מהחמל אתה ברוך אתה אדוני ואופר כל לעמו ישראל ברך עלינו אדוני השנה הזאת ואת כל מיני תגובתה לטובה ותן תלמדה לברכה על פני האדמה וסבנו ותברכה וברך שנתנו כשנים הטוב לברכה כי הטוב ותקוותה ומברך השנים ברוך אתה אדוני מברך השנים תקף גדול ותמודד וסדנס וקבצנו יחד מארבע כנפות הארץ ארצנו ברוך אתה אדוני מקבץ את כעמו ישראל השיבה שופטנו כי השנה ויועצנו נקבל תחילה ויעשר ממנו יגון מנחה ומלוך עלינו אתה אדוני ולך וחסד ורחמים וצדק ובמשפט ברוך אתה אדוני מלך אוהב צדקה ומשפט ולמה שיפט דיבה בכל המינים בכל הזדים כי רגע עובד בכל אוהבי עמך מהעיקרית ומלכותה ישמר לתעקר ותשבר ותמגר ותכניע במהרה בימינו ברוך אתה אדוני שובר אוהב ומכניע זדים על הצדיק הזדים ועל זקני עמך בית ישראל ועל בית צופים מעל גיא הצדק ועלינו יהיה אמונה רחמך אדוני ותנצח לטוב לכל החוקים שמך באמת בשמחנו ומים ולעולם לא נבוש כי בך בטחנו ברוך אתה אדוני משענו יפתח לצדיקים ולירושלים ילך ורחמים תשוב ותשמע ותורך אשר דיברת בכיסידה בעבדך מהרה ותורה תבינו ולאותך מגע ובימינו בניין עולם ברוך אתה אדוני בונה ירושלים את צפת בעבדך מהרה תצמיח וכאן נתנו שותך כי שותך כי בינו כל היום ברוך אתה אדוני מצמיח יראה ישועה שמה אבל כמובן רחמים עלינו וקבל ואחר צורת תפילתנו כי אל שומע תפילות בתחתונתה ומלפניך מלכינו איתם אל תשמענו כי אתה שומע תפילת כל פה ברוך אתה אדוני שומע תפילה רצה אדוני אלוהינו ועמך ישראל ותפילתם שלי והשב עבודה לי ועובדך ושל ישראל ותפילתם באהבה תגבל ברצון ותהי רצון תמיד ותחזיר עמך ותחזינה עינינו בשפל ציון מרחמים ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו לציון אדוני אלוהינו ועבדנו שוב כאן נגיד שמתנו לדבלו נודה לך ונסבר תהילתך על חיינו המסורים ידיך ונסתנו כולו החמש שבכל ממנו ואני פנו יותר ודאותיך שבכל עת ערב הבוקר בצהריים הקטוב כי לא אכלו לחמך המרחם כי לא תבוך חסדיך כי גם כי הולך ועל כולם יתפרים תורה מנסה שמך מלכנו תמינו למד וכל לכם לחסה להביא הללו שמך הגדול לעולם כי טובה לישורתנו וזרעתנו סלע האל הטוב ברוך אתה אדוני הטוב שמך לך נאה להודות שים שלום חיים כן וכזו רחמים עלינו והכל ישראל מברכנו אבינו כולנו כאחד באופן כי באופן אחד נתת לנו אדוננו את תורת חיים ואהבת חסד וצדקה וברכה ורחמים חיים שלום ותורתך לברך את עמך ישראל בכל עת ובחושב ושלומך ברוך אתה אדוני המברך עם ישראל בשער אלוהינו אלוהינו שאין לנו את זה צדיק ולברכתנו אבל אנחנו בעבדנו חטאנו השם Sanu misal. Ini apa ini? Nih. Jadi dia. תעזים שבתנו בתקשיבנו ובקי יום היקרא בשם אדוני בשם נאמר ויבוא Amin makin masing-masing saya teman-teman share juga teman-teman asik. Ya teman-teman sudah kalau di sini kita berogez cuma הושיע מלך יעננו ונקוינו כי הוא ידע אצלנו זכו כי הפעם מוזנו אלוהינו הדבר כבוד שמך והצילנו וכפר חטאותינו למען שמך יתגדל ויתגדל שמי רבה ואלמני ואחי ודמי עמך וחודי ויצמח וכאלה וכאלה משיחם וחי יכול חי לפה בית ישראל בעגלה בזמן חיים עמו אמן
אלא מכל ברכת בשירת ברכת ולנמתן אמירן בעלמא ואמרו אמן. תתקבל צלותינו ובאותינו לכל בית ישראל קודם עבורנו בשמיא ואמרו אמן. יהי שנאמר אבא בשמיא וחיים טוב ימלל ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום מרומה והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. לפני בן שהוא אושכנז לעדכן יקבל את הרמתים זה לתקן עוד יקרו למה ונאמר והיה אדוני לברכת כל הארץ ביום ההוא ימרה אחד ושמו אחד. יתגדל ויתקדש שמי רבה ועל מה דבר חיותי ויאמץ מלכותי ויצמח וכאן וקרב משיחם וחי כל חי לכל בית ישראל והגלה וזמן קרב עמו אמן. נעשה ויתעדה ויתעלה שבט שבחו אלא מכל ברכת המשרת ברכת ולנמתת אדם ירד בעלמא ואמרו אמן. יהי שנאמר אבא בשמיא וחיים טוב ימלנו ועל כל ישראל ואמרו אמן. ועושה שלום מרומה והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. זירא מפרנסים טוב ושואש אמא אנו אוהב, אז ישנני מעצב אני אבוש, כי עשיתי בנצח כל המלך, יש להגיד אף על פי שבאש חובש עלינו רבים מצאצים אפילו כבלים תמניים כדי שיתעשרו גם המים ויורדו ובנמחה שהיא נתונה על מעלה היה מוליק ומביאים גם במים כיוון שעבר עליה הקל טהורה רבי חנן מלכה שאומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך ובעל האב תורה ומצוות שנאמר להם בזמן ציפו יגדיל תורה וידיר יתגדל ויתקדש שמי רבה ועלמא דבר חיותי ויאמץ מלכותי ויצמח וכאן וקרב משיחם וחי כל ובכל חי לכל בית ישראל והגלה וזמן קריב עמו אמן. שמי רבה ויין דברים שלא נעשה ויתעדה ויתעלל שמי קודשה ואיכות אלא מכל ברכתה ושירתה תפארתה ונקמת אדם ירן בעלמא ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידי הון ועל כל תלמידי הון ועל כל מאן דעסקין באורייתא דיברך דאמר בכל אתר ואתר יהא לרוב נכון של אמר רבה חינה וכיסא ורחמים וחיינה חינה וזונה ופיקה ופוקן אמין קודם עבורני בשמיא ואמרו אמן. יהא שלום רבה משמיא וחיים טוב ימלנו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום מרומה והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Isaac, Ben, Loretta Leah, and Eliyahu, whose yahrzeit is tonight, is the Neshama Shahav and Aliyah, and everyone's invited to stay afterwards to make a l'chaim, and for a few l'chaim, to eat something, or a little bit more than something. For his Aliyah. Well started. Today, this morning in the mikvah, someone told me that today is the yahrzeit of the Ragat Shaver Gaon. It's not Chabad.org. Did you check next month? I didn't check it next month. Yeah, maybe that's why. It's not an OU's website. It's not What? On OK? Maybe it's on OK's website. Huh? Okay. Yeah, perfect. Okay, he's bringing it. But the Ragat Shaver, if today indeed is his yahrzeit, he was a tremendous genius. Perhaps he was the most brilliant person in his generation. He wrote 50,000 responses. Responsa. Questions, halachic questions that came to him. 50,000. That's a lot. It is a lot. I can't. That's just like how Moses was when he before he gets thrown. Before he gave him the advice, huh? Before he gave him the advice, he had to answer everybody's questions. Yeah. Over judicial and. He was written to by
all walks of Jewish life, from all over the world. People would go to send to the Rogachover, and he was a tremendous genius. Maybe he didn't have such good bedside manner, but like many Torah scholars, Mishnah tells us in Pirkei Avos, you gotta watch out from Torah scholars because their bite is a bite of a serpent, and they're like fiery coal. Their words are like fiery coal, and they're very sharp. They're very sharp. I remember when I was learning to smicha, so I had a collection. Should have had it somewhere in my Shulchan Aruch or paper somewhere there in my notebook. I used to have a collection of different things that were simply funny lines, or sharp lines. Sometimes they would throw out someone else gave a thought on why halach should be a certain way, and if they wouldn't agree, sometimes they would rip it up so badly. It was funny. It was. You have to be very careful with not to mess with Talmud Chacham like that. And Rogachover was known to be very, very sharp and very. He would knock you out of the park. Shai Zimar shared a story this morning. He said there was a big Talmud Chacham, big Torah scholar, that wanted to ask. Had a bunch of questions he wanted to ask the Rogachover, who they said at a young age went through the entire Talmud 600 times. Okay. I don't know many people that have gone through the Talmud even once. Not many. 600 times? I mean, never heard someone who went up through the Talmud 600 times? Said at a young age. I don't know what age that was. 600 times at a young age. Huh? I think I'm like Kanevsky was 300 times. So imagine more, double. Kanevsky did a pretty, yeah, and I think it was when in his 30s, already 600 times. He learned Talmud over 1,000 times over his life. But at a younger, he had it like this over his fingertips. They, like 25 years ago, they discovered a bunch of letters back and forth between the Rebbe and him, and the letters didn't say anything. It just said in each of the letters, both wrote back and forth, just sources. Sources. We'll just take a look at what it says over there and there and there and there, and they're just sources, and that's how they would correspond. In any case, this Talmud Chacham, this Torah scholar, was very afraid to go to discuss with the Rogachover, because he knew that the Rogachover ripped everybody apart. He gave everybody that same treatment. He just sent everybody flying. So he was afraid to go. Anyway, at the end, he gathered the courage and he went. And Rogachover treated him very nicely. And he showed him all his questions. He opened up a sefer, he opened up the book, he opened up the Gemara, this Gemara, that Gemara. He showed him everything. All his questions he answered. Afterwards, he asked him, he said, I want to thank you so much. And, I always heard that you tore into everybody. You ripped everybody up into pieces. And you're letting me, you're treating me so nicely. I want to thank you, and I don't know why people say that. Other days. And he told him, it's the other base. So it was the Chidago. Okay. That's what I said. I said it. I said according to, I said it. That I said yesterday, it said that according to OU, it's the Chida. I said according to Chabad.org, it's other base. Got it. I said it's I don't know who's right and who's wrong. I'm telling you what it is. Because I think it was a Of when it's which one do you do, right? yeah, that too. In any case, so he told them, the Rogachover told him, he said, yeah, it's true. My reputation is true. I do rip into anyone who calls himself anyone who calls himself a Torah scholar, I rip into them.
but you're not Telas Karla. You're just Aretz. That's a lot. Anyway, so anyway, if it's his yard size, it's Shabbat Shabbat. If it's next month, it's Shabbat, then also whatever. Anyway, it doesn't matter. Show us it. So yesterday we were discussing a problem that you can have when leasing out your bathhouse to a non-Jew for the year. The problem we said is Marash Ayin. However, we have a problem before that. It's considered any business, not only money. I know, but now we're discussing that one, and there's going to be a difference. We'll discuss in a minute the difference. And perhaps today's day is different. I'm not going to pass on anything, but I'm just going to give my thoughts on this. This is a different problem, and that is warming up the bathhouse. So this is specifically with the bathhouse. So if the guy warms up the bathhouse that belongs to a Jew, but he's the one that leased it for the year or for the period of time. The example given of period of time is 45 days. I don't know why 45 days, but that's the example given here. So then, the other is not a problem. It's not a problem. You would think it's a problem, but it's not a problem. So the reason why it's not a problem is because either it's included in the price, or it's not included in the price, and he'll have to pay for it. And it doesn't matter if he pays for it, even though it was used for Shabbos, he warmed it up for Shabbos, because he has a lot of customers on Shabbos, and the guy's a lot of customers on Shabbos, and they like it a hot bath. They like a hot bath on Shabbos, like a hot shower. It's fine, and he'll pay for it. It's fine, because he's not paying the yid for Shabbos. He's paying the yid, let's say for let's say the coal. I don't know how it's worked up. Let's say it's coal that they use to warm it up. He's paying for the coal, so the yid has another business, and that other business is selling coal. Or let's say electricity. Let's say some with electricity or gas. Today's day, electricity or gas. So, Electric here. What was that? Electric here. Electric here? Yeah, everything's heated with electric. Oh, here. No, I just got in my house gas. Good? Yeah. And the new building, we also ordered gas for the kitchen. Much better. I mean, for cooking. It saves money. Cooking You do with a lot of gas. cooking, it saves a lot. It's supposed to be better. I think the heat is more It's more controllable. Controllable. More controllable. It's more consistent. In any case, so the problem. So it's not a problem because he'll pay for the whatever. Even if the yid marks up, even if the owner, the yid, marks up the price of heating, or the cost of heating, that's fine. It's not selling something for Shabbos. He's buying something. If a guy goes to your grocery store and buys tomatoes for Shabbos, he's not allowed to buy tomatoes for Shabbos. Who cares? He can buy tomatoes for Shabbos. So he could buy from the yid electricity or warming up for Shabbos. That's not a problem. And he'll pay for it, even if it's for Shabbos. It's not a problem. And so that the author said is not a problem. As long as it was done as long as the rental agreement was done for the year or for a period of time, not exclusively for Shabbos, it's not a problem. However, we still have another problem, and that is the problem of Maris Ayin. The problem of what will other people think, what will other people say. And that problem we'll deal with hopefully tomorrow night. Page 118. מעריב. Someone does have your insight. See if wants to dive. Busy outside. These look like matzo balls. What are they? Yeah. Taste it. Do you want to make 2 minutes? No. You sure? Yeah. Slower. Quicker. Slower.
קדימה, קדימה. רוח ומכפר עוון ולא השחית, ויבא לשפו ולא חכמתו, אדוני השם מלכנו ומכרנו. שיר המעלות, הנה ברכו את אדוני כל עבדי אדוני העומדים בבית אדוני בלילות, שאו ידיכם קודש וברכו את אדוני, יברכך אדוני מציון. עושה שמיים וארץ, יומם מצווה אדוני כתוב, הלילה שירו עמי, תדע לחיי, את שאר הצדיקים אדוני. מעוזם בעת צרה, ועזרם אדוני מפתנו השם והשם תכעסו בו. אדוני צבאות ימנזרנו כבשל, אדוני צבאות אשר למודה בך, אדוני השם מלכנו ומכרנו. אדוני צבאות עמנו מזרנו כבשל, אדוני צבאות אשר למודה בך, אדוני השם מלכנו ומכרנו. אדוני צבאות עמנו מזרנו כבשל, אדוני צבאות אשר למודה בך, אדוני השם מלכנו ומכרנו. יקדש ויקדש שמי רבם. ועמד יבקיעותי וימליך מלכות עצמו וכנראה כמשיחנו. ויכונו ומכונו וחי לכל ישראל בגלה ונמכרים עמו אמן. יש ברוח לאמונת מהמאיר דברי וישתבח ויתפאר ויתרומה ותנשא ותדע ותדע שמי קודשה בריחו. לעילה מכל ברכתה ושירת השבחתה ונחמתה תביאות מעלמה ועמו אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המועד. ברוך אתה אדוני מלכנו מושבים ואומרים ורבים. בחוכמה פותח שרים מתבונן משנה איתי מכם את הזמנים בסדר לכוכבים בשמרתם והרקיע כרצונו. בואו יום ולילה כולל יום מבני חושך וחושך מבני אור, ומעביר יום מביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה למוצא באות שמו. ברוך אתה אדוני מעריב הרבים. אהבת אדוני משחקה, הפתעה טובה ומצוות חוקים משפטים אותם ולמדת על כן אדוני משכבנו בקומנו. נעשיח בחוקיך ונשמח בדברתותיך ומצוותיך ים בית. כי הם חיינו ואורך ימינו והם נגע יומם בלילה ובכל נעלמים. ברוך אתה אדוני עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי נתתך היום על לבביך ושינה לאמניך ודברי אדמה ושלך ביתך ולך בדרך ולך ובומך ושתם לאות על ידיך וראש של עיניך ושם את עיניך ושעריך. והים שם בת הנשמה מה אני בוא ננחם ויאמר נשלם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים. אני אדוני אלוהיכם באמת באמת באמונה כזאת וכן בנשמתו ונפש עולמו הפועל מיד מלכים וכן עולנו בכל הארצים. אני אפעל על מצרנו מה שלנו כמו יכול לו בנפשנו עשה גאות עד אל חגל קרות עד מספר הסם נפשנו בחיים ונתנו זרלנו וכן נבנו וכן נבוצרנו האל עושה לנו כמה פירות באותו תובתנו לך מפיע בבתוק ובחלום מצרים ויוצא את עמו ישראל מתוכם לחירות עולם אוויר בנה בן ויזה ימסור עדות בהם וזונם ויתום אותי בה וראו בנה ובורתו שיבחו והודו לי ישמעו מלכותו ורצון קיבלו עליהם משה ובני ישראל לכנו שירה ושמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך בעלים אדוני מי כמוך נהדר בקודש נורדי לא תפלא מלכו קראו בניך בוקר ים לפני משה זה אלינו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ומלך יפעל אדוני את יעקב וגאלו חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל השכיבנו אבינו לשלום והעמידנו מקל
לחיים טובים ושלום, ותקננו בצד טובה מפניך, שירנו מהרה למען שמך, ברוך בוסננו, כאן שלומך, וכן בנו. נשם עלינו יהודי בבחרנו, חרב ורב יגון ועשה הסתה לפנינו מאחורינו, וצריך נהפך אז תראינו, ושמור צאתנו ובואנו לחיים טובים שלום, מעתה ועד עולם. יש שומרנו ומצילנו אתה, ברוך אתה אדוני, שומר את עמו ישראל עד. יתגדל ויתקדש מרבה, ואמר דברי קירותי וימליך מלכותי עצמם ובקדם וקרב משיחי, ויכונו ומכונו בחיל כל ישראל, בגלה וזמן קרבים אמן. יש יום ושתבע קודשה בריחו, לילה מכל ברכתה ושירתה ברכתה ונחמתה דרך בעלמה בימו אמן.
יתגדל ויתקדש מרבה, ועלמד יראה קירותי וימליך מלכותי עצמה בוקנה וקיים משיחי, ויחונו ומחונו בחיל כל ישראל בגלה וזמן קרבים הוא אמן. יש ברוח לאדם ואיננו יתברר וישתבח ויתברר אלא מכל ברכתה ושירתה שבחתה ונחמתה ועלמה ואמו אמן. יתקע בצורתנו ואותן לכל ישראל קדם אמון משמיה ואמו אמן. יש למר במשמיה וחיים טובים עלינו את ישראל ואמו אמן. זה שלום במקום הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמו אמן. עלינו לשבח אדון הכל, התגבור לא עושה בראשית שלא עשינו ברצון ולא עשינו בכל אדמה, לא שחקנו קיים וגורלם כל המונם זה מריק ואנחנו קוראים משתקבים ומודים למלך מלכי המלכים גדול ברוך הוא שעוד השמיים וחסד הארץ וגבוה בשמיים מעל ושכינתו זו מגבה מרומים הוא אלוהינו אין עוד אמן מכנה בזולתו ככתוב בתורתו ונתן יום השיבותה אל לבביך כי אדוני הוא אלוהים בשמיים ממעל לארץ מתחת עינות והגנך ולך אדוני אלוהינו ליומנו ולך להעביר גילולים מן הארץ והאלילים קרודי קרטון זקן עולם במלכות שדה מכונה מעשה ולמך ולך כל שערת תראו וידעו כל יתבל כי לך נבחר כל ברך לאישה והכל לשון וננו פה וכלו לכבוד שמך יקריתנו קבלו כולם כל מחותיך ותמנו חלם למבן גם עבודך יהיו לו מעט תמנו בכבוד ככתוב ודור עליך לא נעים נאכלו למבן נאמר באדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו שמו אחד יתגדל ויתקדש מרבה ועלמד יברא קירותי וימליך מלכות עצמה וקנה וקיים משיחי ויחונו וימחונו בחיל כל ישראל בגלה וזמן קרבים הוא אמן. יש מבורך לעולם אוהב השתבח ויתברך ויתומם ויתנשא ויתעלה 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 שמי קודשה בריחו ואלה מכל ברכתה ושירת ברכתה ונחמת אדרם בעלמה ואמו אמן. יש למר בן שמעיה וחיים טובים עלינו על כל ישראל ואמו אמן. ושלום ממומה הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמו אמן. אל תירא בחתיתו וישוע אשר ניתבו ותזבח אותו ולא יקום כי מענו אל ותתעני ומצא מעניין בו אני עשיתי והכנסה את כל המלך הצדיקים לא לשמך אדוני שלכם. רבי חנין בקש אומר, רצה לבדוק גדל והתקדש מרבה ועלמד יברא קירותי וימליך מלכות עצמה בוקנה וקיים משיחי ויחונו ומחונו בחיל כל ישראל בגלה וזמן קרבים הוא אמן. אלא מכל ברכתה ושירתה ברכתה ונחמת אדם ועלמה ואמו אמן. על ישראל ועל רבנן והתלמידים ועל כל תלמידי תלמידים ועל כל מן דסקים ותדיבי אתה דן בדיבי כל אתה ואתה אלאון ולכון שלמה באחינה וכי דבר רחמים לחיינה וכינו זונה רביחה ופוקנה מן קדם ונשמיה ואמו אמן. יש למר רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמו אמן. ושלום ממומה הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמו אמן. And big brachas, really nishmas Isaac ben Retalech and Eliyahu. Tomorrow morning davening at 9 o'clock. Whoever's able to be a part of the minyan, Yashikoyach. 11.